מה קורה איתך? הוא רואה לו? וואלה, אבל הבית! אי אפשר לפה על הנזקים של הכל, מה? פעם אני אראה את הפרצופים שלכם, אני קורא למשטרה, הבנתם? על הזין שלי המשטרה, כל המדינה הזו וגם אתה על הזין שלי. על הזין של שבתאי, על הזין של שבתאי, על הזין. אני אומרת לכם, כל אישה יכולה לבנות את הגבר כמו שמתאים לה. בטח. יאללה. אתה בסדר? יש לכם הצפה בקרבורטור, אם לא תכוונו אותו, ילך לכם המנוע. הוא מסכים שנלך לסרט. סבבה. מעלות, כל הנגב, 22 מעלות, אילת. סיגבו, תסלם. מי אמר? הייתה לבבות שלי. סתם, אני באתי שליטה. לילי, הנה תילי, אני אוהב אותך, אני לא יכול בלעדיי. לא יכול בלעדיי. איך אוהב אותה זה? אם אתם הייתם לבד, אם זה הייתה פותחת לך את הרגליים. חבל שהייתי שם, וואי וואי וואי. תמר לי אתה. יצחק הבן זונה. יצחק. אני אוהב אותה. זה אצבע אלוהים.